אתה שבעבר היית חבר מפלגת מימד, מפלגה דתית ציונית ששמה נגזר מראשי התיבות מדינה יהודית, מדינה דמוקרטית. אתה שהאמנת כחבר מפלגת מימד שבמדינת ישראל יש לבנות חברה המושתתת על המוסר היהודי, על ערכי המוסר היהודי, לא על הלכות יהודיות. אתה וחבריך למפלגה שללתם פסיקת הלכה בסוגיות פוליטיות. סברתם שיש להעמיק את החינוך לערכים דמוקרטיים ולהעניק שוויון זכויות מלא. כך היית בעבר. איך אתה בדיוק עכשיו? איש ערכים או אופורטוניסט? קשה לדעת. הרי גם אתה, דניאל הרשקוביץ, מחליט בניגוד לעצותיהם של יועצים משפטיים. הסכמת שהזוג נתניהו יעסיק עובדי מדינה בביתם הפרטי, וזאת בניגוד לדעתם של יועצים. אינך יוצא לצידה של גברת מיכל רוזנבוים, מנכלית רשות החברות הממשלתיות, שדוד אמסלם, השר הממונה על מציאת ג'ובים לחברי הליכוד, נאבק בה וביושרתה. אתה קורא לה לשימוע, בוש והיכלם לך. ויקלם לך הרב פרופסור דניאל הרשקוביץ, עליך ועל הדומים לך קרא הנביא ישעיהו בכאב וזעם: איכה הייתה לזונה קריה נאמנה, שרייך סוררים וחברי גנבים כולו, אוהב שוחד ורודף שלמונים.